התקופה האחרונה שלי הייתה אחת העמוסות. היו לי 35 הצגות בחודש האחרון, כל הקיץ, עבדתי בבקרים בצילומים, בערבים ערכתי, תוך כדי זה גם אתה צריך להיות איש משפחה. עומס מבורך, אבל הגוף שלי פשוט קרס, נפשית, פיזית, קולית, עד שפתאום חבר המליץ לי על פטריות מרפא. לא, זה לא הפטריות האלה שאתם חושבים, זה פטריות אחרות לגמרי, לאירועים אחרים לגמרי. את הפטריות מרפא אתם רוצים כל יום וכל החיים שלכם. באמת. ההמלצה כאן היא באה ממקום אישי לחלוטין ומיוזמה שלי. אחרי תחקיר לא קטן ומעמיק, הגעתי לחברה בשם Trust the Fungi, חברה ישראלית שמספקת 100% מיצוי של הפטריה בתוך קפסולה או בתוך נוזל. בבוקר קורדיספס זה הבוסט האמיתי של היום, זה האנרגיה, זה הקפסולת קפאין שאתם צריכים, רק בלי הקפה. בצהריים יש לנו את פטריית רעמת האריה, משפרת פוקוס, חדות מחשבה, בדיוק מה שצריכים לרגע הזה העייף של היום. ובערב, פטריית הריישי שמאזנת, מרגיעה ונותנת לכם שינה עמוקה. השינה שלכם תראה אחרת לגמרי והבקרים שלכם גם כן. תח סוגריים, יש אנשים שמשלבים גם את זנב התרנגול. זאת פטריה שמשמשת ממש כפרביוטיקה טבעית. תקראו את כל המחקרים שבעולם על הפטריות האלה, זה לא סתם. אם אתם רוצים לנסות, וכדאי לכם לנסות, יש כאן קוד קופון מיוחד שמופיע על המסך כרגע וגם בתיאור. יכול להיות שהשינוי באורח החיים שלכם הוא במרחק קפסולה.